את אדיר המלך על רולרסר. מתקדם. אני אדיר בשמש. לא רואים אותך. תתקדם. פגר, יש חושך, נתקדם מהר. בוא לפה. רואים? מטושטש. אני אדיר בשמש. משנה. עשיתי משקפיים עם כובע לראש, אני לא רואה בעיניים. צידנית בצד עם אדיר ובקבוקים. כולם יאללה, יא מתודלקים. מה תפרשת תראה להם איך אני מרים גלגל. חכו דקה, אני הולך לפה ואני חוזר אליכם עם הגלגל מורה. הנה אדיר בא, קבלו אותו. אדיר הבא, אני אראה לכם היום. רגע, נעבור לספר. הנה שיבור אבוק. תרים. הופה. נצלם בשידור חי. ראית? זה הרמה? את הגלגל הזה, הופה. נפלתי שנייה. הנה אני עולה. היום אני אעשה לכם עברת סקייטבורד מסקייטבורד בחלק ב'. שנייה, אני הולך להביא את הרולר השני שלי. חכו. בינתיים. רגע, שנייה. אתה רוצה לטעול? בואו נראה לכם היום איך עולים. בהתחלה אתה שם רק רגל, ואחרי זה מתחיל ללכת קצת עם הרגל השנייה, ואחרי זה תוך כדי בוא נראה אתה לך. שם ככה ונוסע ככה, ואם מישהו שמתקשה לעשות ככה, אתה יכול לעשות ככה. תסתכלו. זה עדיין נוסע, לא? הנה. וראיתם, טוב, הראית איך אני מרים גלגל? כן. ורוצים לצלם גם לא אותך? כל כך הראית. נצלם גם אותך? תביא לי דקה את המצלמה. אני אצלם אותך. לא, עזוב. זה חי. טוב, אני אצלם רק את הפנים שלי. שלום, אני טבע.